יש לנו ארבעה עמודי חופה. הגובה כאן הוא כמעט לגמרי עשוי, חסר לנו רק 20 סנטימטר שעליהם יבוא הרימון. כן? זאת אומרת, זה 2.20, זה עמוד של 2.20 מטרים. בתוך העמודים רץ תבריג של חצי אינץ'. במקום הזה רואים אותו, במקום שבו הספירל הוא חלול, ניתן לראות אותו. בדיוק במקום הזה. וזה בכל ארבעת העמודים. יהיה צורך יותר מאוחר לצבוע את זה בלבן או לעשות משהו כדי שלא יראו את הספירל, כי זה באמת לא יהיה מראה מלבב לראות עמוד מתכת באמצע החופה. לבד מזאת, העמוד הזה לדוגמה, העמוד הזה, כבר נעשה לו מעבר בין העמוד הבסיס לבין הספירל, בין הספירל, התחלה של מעבר אל עמודי ההמשך, ויש לנו 1, 2, 3, 4 עמודי המשך, שביניהם יש מעברים. כן, ככה שהם יראו כשזה יהיה מהודק כעמוד אחד. כן, זה ייראה כעמוד אחד. העמוד הזה לדוגמה עוד לא גמרנו לחרוט אותו בכלל, אבל גמרנו לקדוח אותו ולהכין את הקוטר הנכון, והוא מורכב. אנחנו רואים שהוא מורכב, אבל פה לדוגמה צריך עדיין לחרוט ולהחליק אותו. כאן צריך לעשות בשבילו את החריטות שגורמות לו לראות כחלק המשכי, שהחריץ נעלם. ככה זה נראה בלי. בלי החריטה, ככה זה נראה עם החריטה, נראה יחידה אחת. אם נתרחק לרגע, אפשר יהיה לראות שהעמודים שיש להם חריטות מעבר נראים כיחידה אחת, והעמודים שיש להם, שאין להם עדיין חריטות מעבר, נראים כסתם לגו. צריך יהיה לעשות חריטות מעבר בהכל, ממש בהכל. גם בין הספירל לבין עמודי ההמשך, וגם בין עמוד הבסיס לספירל, בדיוק כמו שיש לנו את זה כאן. כאן זה כבר חרוט, כאן זה כבר חרוט, כאן זה חרוט, אבל כאן עדיין לא צריך לחרוט את זה. גם כאן החריטה צריכה להיות יותר עמוקה, ככה שזה יהיה ממש המשכי. אז יש פה עוד הרבה עבודה, אבל העמודים כבר בנויים. ברגע שהעמודים יהיו בנויים, הם ילכו להחלקה ולמירוק, ואנחנו נתחיל לעבוד על החלק האחרון שנושא את הרימון של החופה. אבל יש לנו ארבעה עמודי חופה, עם ספירלות, כל מה שהובטח נעשה. יגמרו העמודים, נתחיל את הבסיסים.